Chief Rabbi Harav Yitzhak Yosef Shlita. רוצה לברך את ידי הרבנים החשובים, הרבנים הגאונים, הגאון הרב יאיר שמואל שליטה, הגאון הרב גדיאזדי שליטה, הגאון הרב יוסף יעקב רחימי שליטה. אני מכיר אותם, יודע את גדלותם בתורה, יודע את בקיאותם בפוסקים. אני רוצה לברך אותם על הרעיון שהם עושים, משנה ברורה, תפארת, בצירוף הפוסקים מחכמי ספרד. הדבר הזה חשוב מאוד, הדבר הזה היה חסר והיה נצרך. הוציאו כמה ספרים כאלו, אבל לא מושלם. ביום בהיר פתאום שקרה השמש, חושך ויתמות עמוק בנפש. משנה ברורה תפארת is a groundbreaking project combining the classic work of the Mishnah Berura with the Psak Halacha of Maran and other Sephardi Rabbanim. הייתי לפני כמה שנים בביקור באחד המדינות בדרום אמריקה. הייתי שם שיעור, מוצא שבת, ציבור גדול היה. דיברתי כמה הלכות לפי פסקי הפוסקים שלנו. אמרתי להם, כלי שני, אם זה לא כלי הבישול, לא מבשל. ותוסף בסימן קופה וירד היה כותב מפורש, כלי שני, אפילו מעלי בועות, לא מבשל. מסתבר שהיה, יש שם הרב של הקהילה, ספרדי. הוא למד שמות אשכנזיות, לא יודע, סלבודקה, סבונוביץ', למד שם, והוא מדריך אותם שכלי שני מבשל, כמו חיי אדם, כמו המשנה ברורה. אם היה לו את המשנה ברורה הזה, תפארת, היה רואה מיד בצד מה הם כותבים על הדבר הזה. כל הפוסקים שלנו, הספרדים, גינת ורדים, הרב חידה, כולם כותבים כלי שני, כמו קיבלנו רואות מרן, כלי שני, זה לא קולי הבישול, ואינו מבשל. איך עושים קפה בשבת? אני אמרתי להם בשיעור, שפי דעת השולחן ערוך, אין בישול אחר בישול, אין בישול אחר כלייה ואפייה, מותר לשים את האבקת הקפה, קפה שחור, קפה טורקי, כל שכן קפה נמס, בקוס, פתוח את הברז של מים החמים ישר על הקפה ולחבם, יוצא קפה טוב, אדם שותה את זה, יכול ללמוד כמה שעות. מסתבר שהרב, בשורים הקודמים, הרב של המקום שם, אמר להם, בשום פנים ואופן, אסור, כלי שלישי, מה כלי שלישי, מה כלי שני, תגיד להם, זה ככה נוגעים האשכנזים, דעת הרמה בכלי שני, דעת מרן לא ככה, אבל הוא רואה משנה ברורה, משנה ברורה כותב, נכון, כלי שני, בסדר? אם היה לו תפארת, היה רואה פה בצד מיד כל הפוסקים שלנו, להקת פוסקים שכולם כותבים, שמותר אפילו מעירים מכלי ראשון, כן, הספר הזה תפארת, זה חשוב מאוד, נותן כל דבר ודבר בפרד, יש כאן את הפסקים של מרן האבא, גאון ישראל, גדול הדורות, זכר צדיק וקדוש לברכה, או פסקים שאנחנו כתבנו בילקוט יוסף. יש כמה שריט הוציאו ספרים על המשנה ברורה, והיה להם איזה נגיעות מסוימות, מביאים את זה ואת זה, ספרים של מרן לא מביאים, לא יראה ולא ימצא. הם את כולם מביאים, התורה שלנו אחדות. מי לנו כמו מרן האבא, זכר צדיק לברכה, הביא את רבני מרוקו, בקי בספרים שלהם, הביא את רבני תימן, בקי בכל הספרים שלהם, רבני אשכנז, דב יהודה, אחתר סופר, כביגר, כל רבני אשכנז, הביא רבני בגדד, ואף פעם הוא לא פסק מתוך נגיעות. הוא רב עיראקי, אני גם עיראקי, אני עושה כמו אותו, אין דבר כזה. לפעמים כמו הבן איש חי, אפילו לא כמו הבן איש חי, תחפש את האמת, יש לנו כללי הפסיקה, יש לנו, יש לנו פוסקים ספרדים שלנו. המשנה ברורה לא נחת לפרש את הדברים שלפי הפוסקים שלנו. הוא היה בליטה, המשנה ברורה. הוא היה אצל אשכנזים, לא יודע איפה היה בדיוק, במקום, ברדין, רדין, לא בליטה. הוא היה שם, שם הוא לא ראה מעולם בספרדים, מעולם הוא לא ראה. אם המשנה ברורה, שהיה גאון עולם, דור לדור, אם היה יודע שהספרים שלו במשנה ברורה יגיעו לספרדים, והם ידעו בהם בחזון עובדיה ובכל מיני ישיבות ספרדיות, הוא היה כותב כל הלכה. תדע, אבל הספרדים כך וכך הלכה, הוא לא נחת. אין כאן פגיעה בכבודו של המשנה ברורה. משנה ברורה זה על העיני ועל הרסי, זה גדול הדור היה. אבל לא נחת לפרש לפרקים הספרדים. לכן אני, איך שאמרו לי הרבנים, הרב גדיאזדי והרב שמואל יאיר, שהם עושים את הפרויקט הזה, מאוד עודדתי אותם ושיבחתי אותם וחזקתי את ידיהם, שדבר חשוב מאוד, דבר שהיה נצרך, ששנים רבות חיכינו לו. ואני מברך אותם, שיהיה רצון, כשם שהתחילו, ימשיכו עוד, עשו כהנה וכהנה, ויזכו את הרבים, זכות הרבים תלויה בידם, שלא תבוא מכשלה בידי הרבנים, שנותני השיעורים, לומדים משנה ברורה על הסדר, לא יודעים מה ההלכות של הפוסקים שלנו הספרדים. Thousands of people have already adapted Mishnah Berurah Tiferet into their daily learning schedule.
and many rabbanim worldwide are using this powerful tool to teach others. לכן אני אברך אותם, שכל שיפנו יזכילו ויצליחו לראות את דברך, תשכחו, אברך אותם, שיפוצו מעיינותיהם חוצה, יזכו עוד כאלה וכן להגדיל תורה לאדירה, יביאו נחל מכל התלמידים שלהם, מהבנים שלהם, איכות השמים ושנים, אורך חיים שלות חיים, וכל הנדיבים שעוזרים להם בהוצאת הספר, יהיה רצון שיברכו מפי עליון, וכל מילד המיטב, ברוחניות ובגשמיות, עולמם יראו בחייהם, יזכו לאריכות ימים ושנים, אמן כן יהי רצון. Please join us and partner with Mishnah Berurah Tiferet to continue this important revolutionary work.